La taktika slalom pálila se... כאילו להצמד לאיזושהי קייס קיישן ואז כל הזמן נזמין נוספים, אנשים יבואו לצד כמו שהיינו עושים אז, לא? כן עוד להרוג את כולם אז היינו על הטיווי, זוכרים? כן הולכת לאחד מרכזים כזאתי עוד לנסח אותם אבל עכשיו בסופרסטור יהיה איתן הרבה כן וואה, אני כבר רואה בואו לגעת, איתי באים לפחות איזה 50, לא יודעת וואי וואי תבואתי למישהו טען זה בעבר יו, כמה אנשים אף אחד לא נוחת על הגג כולם פספסו לא, הם כולי, יש פה מלא על הגג לא, יש הרבה שנחתו ופספסו את הגג מישהו נחת מולך אוקיי, אבל זה כל חוזר מלא אנשים בפנים בואו איתי, ניכנס פנימה הופ, מישהו מנסה לצלוף לי פה מתחתיים הנה, צלף צלף שם. שים אקדחים. צלף מאוד כיוון מהשדה תעופה נראה לי יש צלף. אז אליהו יורד על הגג העיריות האלה בפנים. ירו בי משתי גגות. גם מה... בוא ניכנס פנימה. גם משם וגם... אני בשנים. פוט פוט למטה נראה. נענה לי פה ממבחר נשקים איתה, אני מנסה כל מיני דבר. אנמי סולג'ר אינקומינג! סטופה אין כמה... תעשו את הסולות פה. דרופינג אמיונישן. וואי, יש פה... מקום ראשון פה, לא? לא, עלינו. מקום שני שלישי. או רביעי או חמישי, סליחה. הם ממש פה עלינו. כן, כנראה על הגג. יש עלייה מכאן, בואו נעלה מכאן. מיד קליבר פה. מובינג פה. הופה, מצאתי קש דפוזיט. יופי. בואו נעלה להם. יש לי גם קש דפוזיט. אקסטרקשן is standing by. הם פה עליי, הם עליי, הם עליי. הם עליי. אנמי UAV overhead. הם פה עליי. לא, מי למעלה. אני בפנים, כן. הורדתי שניים. כן, כן. עוד השלישי שלישי נכנס. הורדתי אותו. סבבה, יופי. עוד אחד נראה לי נכנס. זרקו עליי פה. וואי, עליי, עליי, עליי. כן, זו ענה. ננסה לבוא מאחוריו. מה הנשק השני שלך, יו? אנמי סולג'ר אינקומינג. האם שלו הוא פשוט לא נשק כל כך טוב לקרוב, זה הבעיה. כן. הוא לא רוצה מספיק דמג. יש עוד מישהו. אני רוצה שאחרי זה... שקט, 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 שקט. יש פה בלון. אם אתם רוצים לבוא להפקיד? כן, אני חייב לעוף מפה. מה זה היה? זה הכל הרימון? מה זה? תלפים מה. אני לא יודעת לאן ללכת אבל. אני למטה פה אצלך. שיט. זה ליאור, יורים לי מאיפה שהוא משם. ירדן, אתה יכול לנקות לי פה את הדלת הזאת? לקחתי. מה קרה לך בדלת הזאת? הבאונטי פה. זה היה הרעש שלך, סבבה. טוב, אני פותח פה... שיט, עליי, עליי! עמק, די, די להרוג אותי, הבאונטי המפגר הזה, גם כן. רגע, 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 מפחיד, מפחיד. אלף, הוא נשכב לך באמצע. וואי, כן, זה הכי מצגן. אני לא יודע אם הוא בפנים או... מעלינו. אני מרגישה שהוא בפנים, כי היה מישהו משמאל. ידעתי. אין, תודה, אין, תספקתי. נסים לפרוץ טיפה. יש פה עוד למעלה.
על הגג שניים. בן צונה. שברתי לו את השילד, והוא עדיין הרג אותי. אם אתם רוצים לקחות הרגע. אני רואה, מנסים לצלוף אותי בדלק. יש כאן זה. מנסים לצלוף ב... אני חושב ש... נראה לי ניקה. תבואו אליי. Hostile dropping into the area. Watch the skies. רגע. החלפתי נשק. אני רואה אותם פה. יו, כמה כסף. עשיתי את כל הכסף של מי שמת פה. טוב. קלאסטר על הפרצוף שלכם. צריך לקחת את הסטורג'. את ה... נו. ארדור. באים לפה עם רכב לארדור. איתה. תלנו פה. אני בדרך. אני רואה. אני אעשה dead silence רגע, אני ארוץ. הם פה, הם פה לידי. או איפה שהגופה שלי. שיט, הייתי על dead silence, זה היה כזה טוב, צריכתי להרוג אותו. Enemy UAV overhead. הוא הרג אותי עם מטול רימונים. אח, איך הוא צלף בי, איך? הוא כנראה יבוא אליי, אם אתה יכול להגן עליי. יוסף אותה? הוא פה. הוביל אותי. שמתי את הדרופ. הוא בדיוק בסיבוב, עוד אין תהיה מוכן, צד שמאל. הם חוזרים לפה. הנה סתם, יחזור לפה. תבואו אליי. אני אנסה להגיע לשם. תבואו ממש עליי, כאילו... שנייה, הרסתי אותו. טים וייפ. יופי, זה מי שהרג אותי. טים וייפ. ושמעתי פה עוד מישהו שמת. אך, וואי, צולפים שם מהגג של הבריכה. פה, מהסימון הירוק. אני אנסה לנחות שם. יש פה מישהו עליי, רגע. תנסו להיות ביחד. מישהו צונח, מישהו צונח. צונחים פה. Head for target location. יש עליי יותר מדי כסף, אני לא מפחד. יו, יש לי פה טים שלם, טים שלם! עמק, הרגתי אחד מהם, אבל... גם עליי יש לי יותר מדי כסף. הורדתי את הצלף בבריכה. בערך לידו. אז... הצלף בבריכה גם הוא. פאק, עוד צלף. על הגג, אין זונה. וואי, הורדתי אותו. מאיפה הוא הצלף הזה? צלף מגג יותר גבוה. מהבניין הוורוד הרחוק מאוד. הוריד אותי. וואו, חייבים לשמור על ירדן. שקט, שקט רגע, שקט רגע. קצתי שפוצה. אני צונח. אני חייב שתגיעו אליי, אני לא... אני בא, אני בא, אני בא. אני הקיתי שם את הצלף, אני בא אליך עכשיו. יש פה צלף מעצבן גם כן, על רג של בניין. מקווה שהוא לא יצנח שם עוד פעם. מישהו 20 מטר ממני, הנה פה. תוך הדבר הזה. פה יש מישהו. Armed mobile. גם שתיים לפני. יו, קונטקט. שם דד סיילנס. הם שם, יו. תוך הבית הקטן. יו! עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. ירדן, יש עוד אחד. פה. הוא עם הדאבל הזה. יש מצב שהוא ברח. אני פה בפנים, אין כאן אף אחד. היה עוד מישהו שרה. היה עוד מישהו רץ לכיוון אחר כנראה. חייבים לעוף מפה. כן, חייבים. בוא ניקח רכב ונעוף. הם הורידו פה את הרכב, היה כאן רכב לפני רגע. הופ! איפה? סימנתי. אין לי כלל. מהגג, מהגג שם יש גם. איפה שאת מיטה? מהגג? יאללה,
אנחנו צריכים להציג עוד טיפה בשביל לשלם את ה... יש פה מישהו שנחת גם על הרכבת. אני אנסה להוריד את האלה שעל הגג שם. אני אנסה לצנוח להם על הראש. אני חושב שאתם צריכים לנסות להשיג אותו חוד כסף. אני אצנח על הראש, אקח ממנו את הכסף. פיננתי כבר בלון אחד. אין שני. זה מספיק שתרגו מישהו, תקחו ממנו בכסף, זה יהיה לנו מספיק. יש כאן עוד איירדרופ לידי, פאק. אני חייב שאתה נגיע למיליון. וואו, יש פה ים חיילים. רופה, אני דרופ אותי, הנה, עסקתי מיליון. בואו אליי. הוסטייל מנוב. היי, פגע בי. הנה, יש פה רכב לידינו. וואו, זהו עם האקדחים, בן זונה מגיע לו, כל הזמן עליי. אז עם האקדחים זה זה שהרג אותי גם. יש! יש! הוא דרס אותי, לאבך ירד. באתי אליך והוא דרס אותי. זה, אני יודע איפה. איזה מניאק. יאללה, אני אף מכאן. You're being tracked by an enemy team. Stay sharp. מה אמרנו שקורה בהפקדה הזאת? הצהובה הזאת? פשוט לא צריך להפקיד יותר, זה פשוט מפקיד לבד. במיליון בפקיד זה מפקיד קונטקט. יש מישהו בתוך הבית שם. רגע. תבור לגמרי, הבן זונה. כאן כסף. הוא יורה! אה, יורים בי מה... מכיוון, מהכיוון הזה. פה, פה, בחוץ, פה, בחוץ. איזה סודר שיסם, בלי. מרים אותך, מרים אותך, מרים אותך. זה מהחלון, יורים עלינו משם. יואב, אילן לידינו. חייב להחליף פה את הנשק המזעזע. מניאק, יש פה אחד לידי רגע. ניסם. סתם עוד כסף, אתה יכול לרוץ להביא אותו רגע ליום? יאללה, רק מישהו מאחורי? אפ! מצד שמאל שלנו. לא, אבל יש פה מישהו עליי. אני מנסה להביא את הכסף. יש עוד כסף פה. בן של כלב מנסה לדרוס אותי. אה, מאחורה. אה, דרס אותי. זבל. הרגתי את שני חברים שלו, אבל. נייס. אני מקווה שהרגתי. לא, מאיך הוא ירה בי? קרוב או רחוק, יום. כנראה קרוב. שיט, הוא פה, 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 בדלת. איזה דחוק, הוא לחצות שיש כאן עוד מישהו. שם את המחטאית, צריך להוריד אותה. לא מאמינה שלא קיבלתי את ההריגות עליהם. מישהו עדיין מנסה בנו. שיט. שם יש מישהו. פאק, אני אשכח חושב שפשוט אנחנו הולכים להישאר פה בפנים. עד שיגמר המשחק. זה לא למות. כן? אתה לא אומר ניקח את הדרופ? אפילו חלטתי שאנחנו מקום ראשון. קובעתי. פאק, פאק, ירינו להם ממול. שיט. לא, אל תתן, אל תרים אותי. אל תרים אותי. יש שם מלא כיף חלבי. אה, פאק. מהנמל. נמל תעופה, יואו, מיטל. יואו, כל הכסף שלי. מיטל, תבואי אלינו, תבואי אלינו. Enemy UAV overhead. נאבד את המקום שלנו, נאבד את המקום שלנו. איך לא ראיתי אותו? לא, שיט, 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 שיט. איך לא ראיתי אותו? שיט, שיט. צריך לחזור לאיירפורט. יואו, חייבים לנחות שם, מהר. תחזרו לאיירפורט, כן, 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 כן. כמה שאתה רחוק, תנסו להגיע לשם. יואו, אני כל כך רחוק. וואי וואי, אין, זה כבר לא... אני אנסה לאסוף רגע כסף, אני לא... בוא בוא, אנחנו נגיע לכאן, אני אנסה להרוג אנשים לעשות מהם כסף. אין לנו הרבה שאנחנו יכולים להחזיר, אנחנו צריכים פשוט להתאבד על כסף עכשיו. כאן יש מקום שני שלישי, רביעי, משהו, וזה פה. פה על הגג. ננסה להגיע. הורדתי פה
תראו כמה קטע. יופי, יופי. אני גם עושה ציון. זהו, נגמר. יש! ניצחנו, רובי! רובי. רובי! וואו. אף כל לא ראיתי רובי כזה אדום. אני מזה הריגה אחת, למרות שעשיתי פינישינג למלא אנשים. וואו. צ'יפ! מיליון, יא משוגע.